שבילים רבים בכפר סבא. כל שביל סיפורו, יופיו ומשמעות מיוחדת להולך בו. כששאלתי את ראש העיר יהודה בן חמו איזה מכל השבילים הוא השביל המשמעותי עבורו, הוא ענה, השביל לספריית הילדים. האם בחירה זו קשורה בזיכרונות ילדות? תראי, בילדותי ההורים שלי לא סיפרו לי סיפורים. ההורים שלי עבדו מאוד מאוד קשה. אבא ואמא, אבא פועל, שישה ילדים בבית, עבד שתיים וחצי משמרות ביום, ביממה. אמא עסקה בחינוך הילדים, גם בסיוע בפרנסת המשפחה. ומי שסיפר לי סיפורים זה היו שני האחים הגדולים. אני זוכר את אחי יושב וממציא ובודה מליבו כל מיני סיפורים, ופתאום אתה מסתכל ואין ספר ביד. וזה מה שהיה יפה. כילד קורא, כשלא היו ספרים בביתך, מאיזו ספרייה השאלת ספרים? הספרייה בבית הספר גורדון היא הספרייה שהטביעה חותם אצלי בילדות. היינו מקפידים תמיד, ואוי ואבוי אם היה איזה דף אחד מתכמת, כי אהרון היה בודק כל דף ודף. היינו אפילו נענשים, אבל היינו עוטפים בחזרה את הספרים. מה מושך אותך כיום לשביל ספריית הילדים עם ילדיך? אני לא בחרתי אותו בגלל שהוא נראה יפה או בגלל שהוא מוליך אותי לשעה של שקט ורוגע. כי העבודה הזו כל כך תובענית ושואבת שאתה צריך למצוא זמן למשפחה. זאת אומרת, חלק מהמקרה אני בכלל לא מקריא סיפור, אני יושב עם הילדים. הילד יכול לשחק, הילדה יכולה לקרוא לבד, אבל אני יודע שאני הולך כרגע, קודם כל אין פלאפונים ואין הפרעות. וזו שעה שאתה עם עצמך והילדים. וחלק מהזמן אתה מקדיש לעצמך, כי אתה חושב, וגם נהנה מהילדים. מתוך זמן איכות עם המשפחה, נולד הצורך והתזמון לשעת סיפור לכל הילדים הבאים לספרייה. בני הכפר מבוגרים וילדים נרגשים, העמיקו לחפור וחשפו שורשים. האם גם בקרב משפחתך הפרטית יש שעת חסד בזכות הספרים? אנחנו כל לילה מקפידים להקריא לילדים שלנו סיפור. הילדה הגדולה כבר קוראת לבד, אז אנחנו קוראים איתה ספרים של ילדים גדולים יותר, ואנחנו גם עם הגדולה קוראים ספרים. אשתי מקפידה מאוד מאוד לקרוא. ועם נדב שהוא עדיין לא יודע לקרוא, אז אנחנו מקריאים לו, ועם ליה המתוקה, שהיא בת 3.5 חודשים, משמיעים לה קלטות. גם מקריאים סיפורים של עוללים. איך נולד הרעיון לספר סיפורים בגני הילדים? זה היה ביום אחד שככה הקראתי סיפור לנדב, לפני השינה, לפני יותר משנה. ואז הוא ביקש ממני, אבא, בוא תספר לנו סיפור בגן. והנה, גם יהיה בן שלי, אני לומד את הדברים. ואמרתי, אתה יודע מה? זה רעיון. אתם יודעים ילדים חמודים, מה אני הכי הכי אוהב? אבל הכי זה לבקר בגן הילדים. איזה פיכסה! אוי ואוף! אתה אופיר, אתה חצוף! מה זה פה? האם שכחת? איפה הטירה שהבטחת? וואו, קיבלתם מתנה טירה. תודה רבה, מה הם שרים? ואז החלטתי, גם ההורים שפוגשים אותי אומרים, למה בגן הוא היית ובגן הזה לא הגעת? אז החלטתי שהשנה הזו אני מקדיש לכל גני הילדים, ואמרתי, הצבתי מטרה שעד גמר השנה אני מבקר בכל גני הילדים. שקט, בבקשה. חלק ישב, חלק יעמוד מאחור וחלק ישב מקדימה.
מבחינה אתית לא עושים סרטים על ראשי ערים, אך כאן סיפרנו על פן מיוחד של ראש העיר שלנו. יהודה מספר סיפורים.